בדיוק למה שהיה בזמן בריאת העולם. הגמרא במסרת ראש השנה, נחלקו שמה רבי אליעזר ורבי ישוע. מתי נברא העולם? לא לפני מיליארדי ומיליוני שנים, לא. נחלקו מתי נברא העולם. אחד מהם אומר, העולם נברא בתשרי, ראש השנה, היום הרת עולם. אבל יש מי שאומר שהעולם נברא בניסן, בחודש הזה. מה זאת אומרת? על מה הם נחלקו? על המציאות מתי נברא העולם? אין בעיה לבדוק את זה. מה בדיוק המחלוקת שלהם? ובסופו של דבר אמרו רבותינו שהם לא נחלקו, אלא אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אומר הארי הקדוש, שבחודש תשרי הקדוש ברוך חשב לברוא את העולם, עלה ברצונו לברוא את העולם. ומתי העולם נולד בפועל? מתי זה הגיע למעשה? בחודש הזה, בחודש ניסן. הזוג הזה בדיוק לפני 6 חודשים, בחודש תשרי, ראש השנה, שקד עלה במחשבתו הרעיון הזה להקים בית נאמן בישראל עם בת זוגתו נועה. הוא החליט שזאתי האישה הכי הכי מתאימה לו מכל אנשים בכל העולם. ונועה באותו יום הסכימה גם כן ועלה בדעתה ששקד הוא הבעל הראוי ביותר בשבילה והם הכי מתאימים בעולם. לא עברו 6 חודשים והנה אנחנו עושים את מה שהם רצו לעשות בראש השנה, חודש ניסן, שבו נברא העולם וגם נברא הבית הזה, הבית של משפחת קפצן, של שקד ונועה. ומובטחני שבזכות ההקבלה הזאת וההבנה של המחלוקת בדברי חז"ל מתי נברא העולם, הבית הזה בעזרת השם יהיה בית שהשכינה תשרה בו וישרה הקדוש ברוך הוא ביניהם אהבה ואחווה, שלום ורעות, יזכו לבנים, לבנות, רוב נחת ורק שמחות. וכן יהיה רצון ונאמר, אמן! נתן יקרים, זה...